בואו איתי לעשות קוקו גבוה. עכשיו אני שמה מים על השיער כדי להרטיב אותו. ועכשיו אני מסרקת אותו קצת כדי שיהיה לו פחות קשרים. וגם כדי שיהיה יותר חלק. עכשיו אני לוקחת את הגומיה ביד. לוקחת את השיער מאחורי האוזניים ואז אני מתחילה לסרק. אני ממשיכה לסרק עוד לאחורה יותר כדי שיצא צורת קוקו, ואז ככה יהיה לי יותר קל להרים את הקוקו. אני אוספת כבר את השיער ואז ממשיכה לסרק פה עם המסריק כדי שיהיה מתוח. עכשיו אני מסרקת עוד כדי שיהיה יותר ישר גם. עכשיו אני מצמידה אותו עם המסריק של סקרה המצמיד הקטן. גם בצד השני. עכשיו אני יוצא מים כדי שישאר עליהם ממש פתוח. עכשיו אני ממשיכה לסרק. אוקיי, עכשיו אני מסרקת עוד קצת גם בצד השני. ואז אני מסרקת עוד פעם. ועכשיו אני שמה עוד קצת מים על השיער. עכשיו אני קושרת. סיימתי לקשור, עכשיו אני שמה את הכלי מסוכר גם על השיער כדי שיהיה לי שיער חלק. ועכשיו אני סיימתי. זהו.